به نعم أدوناي إلوهينو علينو مع سيادنو كوننا علينو ومع سيادنو كوننه به نعم أدوناي إلوهينو علينو ومع سيادنو كوننا علينو ومع سيادنو كوننه ואת חנן אל אדוני בעתה לאמור אדוני אלוהים אתה החילת להראות את עבדך את גודלך ואת ידך החזקה אשר מאל בשמיים ובארץ אשר יעשך מעשיך וככבורותיך אברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן ההר הטוב הזה והלבנון ויתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע אלי ויאמר אדוני אלי רב לך אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה וסב את יהושע וחזקהו ואמסהו כי הוא יעבור לפני העם הזה והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה בנה שבגיא מול בית פעור ועתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם עיניכם הרואות את אשר עשה אדוני בבעל פעור ככל האיש אשר הלך אחרי בעל פעור השמידו אדוני אלוהיך מקרבך ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר סובני אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה ושמרתם ועשיתם כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעון את כל החוקים האלה ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה כי מגוי גדול
אשר לא אלוהים קרובים אליו כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו, ומגוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק הישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב באמור, אדוני אלי הקל לי את העם ואשמיעם את דברי אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים חושך ענן וערפל. וידבר אדוני עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים ותמונה עיניכם רואים זולתי כל. ויגד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות 10 הדברים, ויכתבם על 2 לוחות אבנים. ואותי ציווה אדוני בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, לעשות לכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש. פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל, תמונת כל סמל, תבנית זכר או נקבה, תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר תעוף בשמיים, תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה אשר במים מתחת לארץ. ופן תישא עיניך השמיימה, וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים כל צבע השמיים, ונידחת והשתחווית להם ועבדתם, אשר חלק אדוני אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. ואתכם לקח אדוני ויוציא אתכם מכור הברזל ממצרים, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. ואדוני התענף בי על דבריכם, וישבע לבלתי עוברי את הירדן, ולבלתי בו אל הארץ הטובה אשר אדוני אלוהיך
נותן לך נחלה. כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן, ואתם עוברים, וירשתם את הארץ הטובה הזאת. ישמרו לכם, ותשכחו את ברית אדוני אלוהיכם, אשר כרת עמכם. ועשיתם לכם פסל תמונת קול, אשר ציווך אדוני אלוהיך, כי אדוני אלוהיך אש אוכלה הוא אל קנה. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ, והשחטתם, ועשיתם פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני אדוני אלוהיך, להכעיסו. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי אבותו בדון מהר מעל הארץ, אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. לא תאריכון ימים עליה, כי היא שמד תשמדון. והפיס אדוני אתכם בעמים, ונשארתם את מספר בגויים, אשר ילך אדוני אתכם שמה. ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן, אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. וביקשתם משם את אדוני אלוהיך, ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך, בשר לך ומשאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. כי אל רחום אדוני אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כי שאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך, למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמקצה השמיים ועד כסה השמיים, הנהיה כדבר הגדול הזה, או הנשמע כמוהו, השמעם כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי בקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים ובלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. אתה הוראת לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. מן השמיים
השמיעך את קולו לייסרך ועל הארץ הראך את אישו הגדולה ודבריו שמעת מתוך האש ותחת כי אהב את אבותיך ויבחר בזרעו אחריו ויוציאך בפניו בכוחו הגדול ממצרים להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך להביאך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה וידעת היום והשב אותה אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. ושמרת את חוקיו ואת מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום אשר ייטב לך ולבניך אחריך ולמען תאריך ימים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. אז הבדיל משה 3 ערים בעבר הירדן מזרחה שמש לנוס שמה רוסח אשר ירצח את רעהו בבלי דעת והוא לא שונא לו מתמול שלשום ונס אל אחת מן הערים האל וחי את פסר במדבר בארץ המישור לראו בני ואת רמות בגלעד לגדי ואת גולן בבשן למנשי וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל אלה העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה אל בני ישראל בצאתם ממצרים בעבר הירדן בגיא מול בית פעור בארץ סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון אשר היכה משה ובני ישראל בצאתם ממצרים וירשו את ארצו ואת ארץ עוג מלך הבשן שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מזרח שמש מערוער אשר על שפת נחל ארנון ועד הר סיון הוא חרמון וכל הערבה עבר הירדן מזרחה ועד ים הערבה תחת אשדות הפסגה. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו כרת עמנו ברית בחורב לא את אבותינו כרת אדוני את הברית הזאת כי איתנו
אנחנו אלה פה היום, כולנו חיים. פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש. אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא, להגיד לכם את דבר אדוני, כי ירדתם מפני האש ולא עליתם בהר, לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים ועל שלשים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותיי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה. אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ברעך עת שווא, ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתאווה בית רעך. שדהו ועבדו ואמתו, שורו וחמורו וכל אשר לרעך. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהלכם בהר
מתוך האש הענן והערפל, קול גדול ולא יסף, ויכתבם על שני לוחות אבנים, ויתנם אליי, ויהי כשומעכם את הקול מתוך החושך, וההר בוער באש. ותקרבון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ותאמרו הן הראנו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי, ועתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת עם יוספים אנחנו לשמוע את כל אדוני אלוהינו עוד ומתנו, כי מכל בשר אשר שמע כל אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו, ויחי קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך. ושמענו ועשינו, וישמע אדוני את כל דבריכם בדברכם אלי, ויאמר אדוני אלי שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו ניתן, והיה לבבם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצוותיי כל הימים, למען ייטב להם ולבניהם לעולם. לך אמור להם שובו לכם לאהליכם, ואתה פה עמוד עמדי, ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה, ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, תלכו למען תחיון וטוב לכם, והארכתם ימים בארץ אשר תירשון. וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, למען תירא את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך, אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך, ולמען יאריכון ימיך. ושמעת ישראל
ושמרת לעשות אשר ייטב לך ואשר תרבון מאוד, כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסבך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובאורות חסובים אשר לא חסבת, כרמים וזיתים אשר לא נטעת ואכלת ושבעת. הישמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך בארץ מצרים בבית עבדים. את אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשבע. לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך פן יחרה, אף אדוני אלוהיך בך וישמידך מעל פני האדמה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך, ועשית הישר והטוב בעיני אדוני למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך, להדוף את כל אויביך מפניך כאשר דיבר אדוני. כי ישאלך בנך מחר לאמור מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. ואמרת לבנך עבדים היינו לפרעה במצרים,
ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו לעינינו, ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. ויסובנו אדוני לעשות את כל החוקים האלה ליראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים לחיותנו כהיום הזה, וצדקה תהיה לנו כי לשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לירשת ונשל גויים רבים מפניך, החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, 7 גויים רבים ועצומים ממך ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והכיתם אחריהם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תחונם ולא תתחתן בם, ביתך לא תיתן לבנו וביתו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בנך מאחרי ועבדו אלוהים אחרים. וחרף אדוני בכם וישמידך מהר, כי אם כה תעשו להם מזבחותיהם תתוסו ומסבותם תשברו, ואשר הם תחתעון ופסיליהם תשרפון באש, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים, חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים, כי מאהבת אדוני אתכם ומשומרו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם עושי אדוני אתכם ביד חזקה, ויפדך מבית עבדים מיד פרעה מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים האל הנאמן, שובר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו ל1000 דור, ומשלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחל לשונאו אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום
לעשותם. הפטרת פרשת ואתחנן. נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, דברו על לב ירושלים, וקראו אליה, כי מלאה שבעה, כי נרסה עוונה, כי לקחה מיד אדוני, כפליים בכל חטאותיה, קול קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו בערבה, מסילה לאלוהינו, כל גיא ינסה, וכל הר וגבעה ישפלו, והיה העקוב למישור, והרכסים לבקעה. ונכלה כבוד אדוני, וראו כל בשר יחדיו, כי פי אדוני דיבר, כל אומר קרא, ואמר מה אקרא, כל הבשר חסיר, וכל חסדו כסיס השדה. הבש חסיר נבל סיס, כי רוח אדוני נשבה בו, אכן חסיר העם, יבש חסיר נבל סיס, ודבר אלוהינו יקום לעולם. על הר גבוה עלי לך, על הר גבוה עלי לך, על הר גבוה עלי לך, מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך, מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי, אמרי לערי יהודה, הנה אלוהיכם, הנה אדוני אלוהים, וחזק יבוא, וזרועו מושלה לו, הנה שכרו איתו, ופעולתו לפניו, כרועה עדרו ירעה, בזרועו יקבס תלאים, ובחיקו יישא, עלות ינהל, ממדד בשעולו מים, ושמיים בזרת תיקן. וחל בשליש עפר הארץ, ושקל בפלס הרים, וגבעות במאזניים, מי תיקן את רוח אדוני, ואיש עשתו יודיענו, את מי נועץ ויבירהו, וילמדהו באורח משפט, וילמדהו דעת, ודרך תבונות יודיענו, הן גויים כמר בדלי, וכשחק מאזניים נחשבו, הן איים כדק איתול, ולבנון, אין דה בער וחייתו, אין דה עולה, כל הגויים כאין נכדו, מאפס ותוהו נחשבו לו, ואל מי תדמיון אל, מדמו תערכו לו. הפסל נסח חרש, ושורף בזהב ירקענו, ורתוקות כסף שורף, המסוכן תרומה. עץ לא ירכב יבחר, חרש חכם יבקש לו, להכין פסל לא ימות, הלא תדעו, הלא תשמעו, הלא וגד מראש לכם, הלא הבינותם, מוסדות הארץ, היושב על חוג הארץ, ויושביה כחרבים, הנוטה חדוק שמיים, וימתחם כאוהל לשבת, הנותן רוזנים לעין, שופט ארץ כתוהו עשה, אף בל ניטעו, אף בל זורעו, אף בל שורש בארץ גזעם. וגם נשף בהם ויבשו, ושערה כקש תישאם, ואל מי תדמיוני ואשווה, יאמר קדוש, שאו מרום, עיניכם וראו מברא אלה, המוסי במספר סבעם, לכולם בשם יקרא, מרוב עונים ואמיס כוח, איש לא נדר. גואלנו אדוני סבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תם ולשלם חסדי השם יתברך.